האם מאחורי הכאב הזה יש צדק? האם העולם הזה שווה יותר מסתם מקור של נזק? האם הדרך שלי קשה כי אתה לי חשוב? האם זה רק מבחן ואם את אלה אנא שוב? האם זה רע להיות עצוב כי הרגש מסנבר? כולם מספרים סיפור שונה, אז על מי להמר? האם נולדתי יהודי סתם באופן מקרי, או שזה סימן שיש רק אלוהים אחד איתי? לא אתאיסט ולא דתי, אז אני חילוני. האם להיות כל כך סקרן עושה אותי חולני? אין לי מקום בעולם, אז אני פשוט אני אדם עצמאי שמנסה לבחור במה שמוסרי. ואני טועה, כן אני טועה כמוכם כמו כולם. התירוץ הכי מושלם ואף אחד לא מושלם. העולם הוא בית משפט וכולם אוחזים פטיש, כי לכולם דעות קדומות וכולם שופטים איש איש. העולם הוא לא יפה, הוא ממלא רצונות. סוף היום אנחנו מסתמכים רק על השערות. כולם אוחזים עובדות, איך לחיות החיים כשהעמוד האם לדעת סוף סוף במה להאמין. העולם הוא לא יפה, הוא ממלא רצונות. סוף היום אנחנו מסתמכים רק על השערות. כולם אוחזים עובדות, איך לחיות החיים כשהעמוד האם לדעת סוף סוף במה להאמין.